לאחרונה שותפי עמית דיבר על כוונתה של רשות המיסים למסות את מרכזי הפיתוח של חברות זרות כאן בישראל. וחשוב לי להגיב ולהבהיר כמה דברים דווקא מהצד הישראלי. אז דבר ראשון, ואולי הכי חשוב, עם כל הכבוד לרשות המיסים ולגישתה ולרצונה למסות כל דבר שזז, אנחנו יודעים שלפעמים גם לנו כמייצגים יש הרבה מה להגיד, ולכן ההמלצה הראשונה שלנו אליכם זה בכל מקרה לבוא, לבחון ולראות האם כדאי להתנות על אותה כוונה של רשות המיסים. ואם כבר מיישמים את הכוונה הזאת, ואם אנחנו מגיעים למסקנה שאכן מרכז הפיתוח צריך לעבור לישראל, אז בואו ננסה לראות איך אפשר בכל זאת להוציא ולעשות אולי מהלימון לימונדה. ולמשל, לראות האם ניתן להכניס את אותה חברה זרה שהעבירה את מרכז הפיתוח לישראל ואת קניינה הרוחני לישראל, איך אפשר אולי לתת לאותה חברה הטבות במסגרת החוק וליהנות באמת ממה שהמחוקק הישראלי בחר לתת. אני מניח שכבר אתם מבינים שאני מכוון לאותו חוק שנקרא חוק עידוד השקעות הון, אותו חוק שנועד לעודד חברות ישראליות שמבצעות ייצוא מחוץ לגבולות ישראל. ייצוא יכול להיות בחומרה, יכול להיות בתוכנה, וכאשר אנחנו מדברים על אותו קניין רוחני שעובר לישראל תחת גוף זר, תחת חברה זרה, שלמעשה את מרכז הפיתוח הישראלי הפכה להיות מרכז עם אותו קניין רוחני, המחוקק הישראלי מאפשר לאותה חברה ליהנות משיעורי מס שאני חושב שאין להם דומים בעולם. קחו לדוגמה חברה שהיא מפעל טכנולוגי שמוקמת במרכז תל אביב. חברה כזו יכולה ליהנות משיעור מס של 12%. אם היא מוקמת טיפה יותר צפונה או יותר מזרחה, היא יכולה ליהנות משיעור מס של 7.5%. ואם אנחנו מדברים על חברה שהיא בכלל בהחזקה של תאגיד זר עם היקף הכנסות מאוד גדול, שיעורי המס יכולים גם לרדת ל-6%. להעביר עוד משהו ולראות איך אפשר עדיין לאתגר את עמדת רשות המיסים וגם ליהנות משיעורי מס מוטבים. אם בכל זאת בחרנו להתמודד עם הסיטואציה ולהשאיר את החברה הישראלית כחברת מו"פ שמעניקה שירותים לחברה זרה, גם פה לא רבים יודעים שהמחוקק הישראלי, אותו חוק עידוד השקעות הון, מאפשר לנו לתת הטבות לאותה חברה, ככל ופנינו לרשות החדשנות, כן, המדען הראשי לשעבר, וקיבלנו אישור של חברה שיש בה איזושהי חדשנות, שעושה מחקר ופיתוח חדשני, החברה הזו יכולה להיכנס בקלות אחרי קבלת האישור למסלול מיוחד בחוק עידוד השקעות הון, וליהנות ממעמד של מפעל מועדף. מפעל מועדף, בשונה ממפעל טכנולוגי, יכול ליהנות משיעורי מס של 7.5% באזור פיתוח א' ו-16% בכל אזור אחר. עוד דבר חשוב שכדאי לזכור לקראת הסוף, זה שגם הוצאת הרווחים מישראל לאותה חברה זרה, או גם אם יש בעלים ישראלים, חוק עידוד השקעות הון מעניק שיעור מס אטרקטיבי גם לדיבידנד. 4%, כן, 4%, בכפוף לאמנות למניעת כפל מס לחברה בשליטה של תושבי חוץ, כן, מעל 90%, ואו 20% ככל שמדברים על חברה שהיא בשליטה ישראלית. וכאמור, גם זה שיעור מס מאוד מאוד אטרקטיבי לעומת שיעור המס הרגיל. אז אלה היו כמה דקות אופטימיות ביחס לאותה כוונה של רשות המיסים. נמשיך להיפגש בהמשך בדברים מעניינים.